כרגע על הנהלת, משם אנחנו ניקח אותו לסרוקה להמשך טיפול. הכל בסדר, אתה מרגיש טוב, לאט לאט. אתה תרגיש טוב. אז בפנים. וגם לילדים. אתה יודע, את לוקי סרווה אפשר, תתקפל. כן, בבקשה, שאנחנו תוך כדי תנועה לומדים עם הנגיף, ובשביל לשמור על הבריאות שלכם ולשמור את הבריאות של שלום הילדים. תודה רבה. כל הכבוד שאתם מבינים, גם עם הבנה. אני אקח לך את המחשב הזה. איך אתה מרגיש? אנחנו צריכים לאזן. בין הזכות לפרטיות שבשגרה זו זכות מקודשת, לבין החיים, קדושת החיים.